כתוב בזוהר הקדוש והרבה בספרים הקדושים שהמחשבה והחוכמה היא למעשה מוליכה ומנהיגה אותנו. לא תמיד אנחנו רואים את זה, אבל צריך לדעת, לכל אדם יש איזו תפיסת עולם, איזו התבוננות שמנהיגה את החיים שלו. והרבה פעמים המחשבה והתפיסת עולם שלנו מנהיגה אותנו למקומות לא טובים. מה התיקון של זה? מה התיקון של ההתבוננות הנכונה? אומר רבנו, התיקון של זה זה התורה. כשאנחנו יודעים שהתורה היא תורת אמת, ומה שכתוב בתורה והמצוות של התורה וסיפורי התורה הם הסיפורים האמיתיים, ככל שאנחנו זוכים להתחבר עם זה, אנחנו זוכים לתקן את עולם המחשבה שלנו, ועל ידי תיקון עולם המחשבה שלנו אנחנו זוכים שהדרכים שלנו בחיים יתחילו להתיישר, כי כל העקמומיות וכל מיני מקומות לא טובים שהגענו אליהם, השורש וההתחלה שלהם זה היה בעולם המחשבה שלנו, בתפיסת עולם מוטעת. לא שמנו לב, הגענו מתפיסת עולם מוטעת לכל מיני מקומות לא טובים. ככל שאדם זוכה יותר להתחבר עם התורה, ומה ההתחברות עם התורה? קודם כל הפסוק הראשון, בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, זה לזכור שיש בורא לעולם ויש מלך לעולם והוא מנהיג את העולם. ככל שאדם זוכה להתחבר עם זה, הוא זוכה ליישר את דרכיו. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת, התרומה עבור עזרה להפצת התורה, ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.